הכפר מתעורר באמצע הלילה, מכוניות שנוסעות, יורות באוויר, אתה מבין שכל דקה שאתה מתעכב יכולה לסכן אותך מאוד. בעצם נשארים המאבטחים שמבדים שאף אחד לא ייצר אש מהבית לכיווננו. ברגע הזה עולה האח אמיץ של דירן ויורה על הלוחמים שלנו. מהמרפסת. בדיוק, מהבלקון. אני יוצא עם רובי צייד, יורה לכיוון שלנו. כל השעונים אומרים רק דבר אחד, לראות על מנת להרוג. מה שקורה פה, וזה רגע מאוד מרגש מבחינתי לתאר אותו, שמקום להרוג אותו, הם יורים שבעה שמינה כדורי הזרה, והם מסמנים את הציינים שלהם על החזה שלו. 4 נקודות אדומות על החזה של בן אדם, הוא נבהל כשהוא רואה את זה, רץ פנימה חזרה לדירה, וזה מספיק לנו כדי להיעלם לתוך החושך.